הבת שלך צמחונית, גם לך זה רלוונטי. את טבעונית, את טבעונאית, את מכורה לחלב שיבולת, יש לך רגישות לביצים, לקטוז עושה לך גזי. כן, אפשר? כן. סקר הטבעונות חוזר. אז אנחנו מחלקים לכם 301 פרסים. הסקר הזה זאת ההזדמנות שלנו לשנות מציאות. במקום שהחברות יגידו לנו מה אנחנו צריכים לרכוש, בואו אנחנו נגיד להן מה הן צריכות לייצר, לא? כן, אבל זאת גם הזדמנות לזכות בחופשה חלומית במלון גורדוניה למשך 3 לילות עם מסאז' מפנה. בסקר נוכל להציף את כל מה שחסר לנו בעולם הטבעונות. ואולי לזכות באחד מ50 השוברים על סך 120 ש"ח לארוחה זוגית בצ'וקה. ותוכלו לספר לנו מה מונע מכם לעבור הטבעונות. כן, גם זה. וגם 250 ממלאי הסקר הראשונים יזכו ברביולי ורוטב של נדיה. זה המקום שלכם לספר לנו על מוצרים מטורפים שיצא לכם לטעום בעולם ושמשום מה הם עוד לא בסופר שלנו. ספרו לנו, אנחנו נגיד הכל לעסקים. כי מי אמר שטבעונים עושים סתם רעש וצלצולים? אבל עכשיו ברצינות, בואו נראה את הכוח שלנו בשוק. השוק הטבעוני כבר מזמן לא רלוונטי רק לטבעונים. כן, כל הצמחונים, כל שומרי הכשרות, כל הרגישים ללקטוזה, אנחנו מדברים גם אליכם. כמה דקות למילוי הסקר. גם הזדמנות לזכות בפרסים מושלמים. וגם הזדמנות לעשות שינוי אמיתי. נצא לדרך! למה אתם עדיין פה? לא הבנתם ש... עכשיו זה הקטע כאילו... 250 ראשונים לרביולי של נדיה. לא, רגע, עוד פעם היא לא ככה... זה לא בשבילך, אבל זה לא בשבילך, הם צריכים למלא את הסקר שלי. אבל בכל זאת, אדם כאן אוכלים.